אנחנו כאן. כאן מורשת. כנפי רוח. יום שידורי מיוחד בכאן מורשת. ועכשיו, שלומי גולדברג. 11 ו-17 דקות, אנחנו במסגרת יום השידורים המיוחד שלנו, ואנחנו רוצים לשוחח עם הרב אורי שרקי. שלום הרב שרקי. שלום וברכה, שלום לך, לכל המאזינים, לכל עם ישראל. הרב שרקי הוא רם במכון מאיר, רבה של קהילת בית יהודה, בקריית משה, ויושב ראש ברית עולם, המרכז העולמי לבני נוח. אני שמח מאוד לשוחח איתך, מזמן לא דיברנו, הרב שרקי, עוד מתקופת הטלוויזיה, אם אתה זוכר, ערוץ אחד שהיינו יושבים, וזוכים לספר לעולם, לעם בישראל, על ענייני הלכה, עניינים רגילים של היום-יום, שאלות דיומה, והנה היום אנחנו בתקופה כל כך מיוחדת, אחרת, מאיימת משהו, מה אפשר לעשות כדי לחזק את המאזינים שלנו ואת העם היושב בציון, שיהיה טוב? טוב, קודם כל, אבא נתפלל שנחזור לשאלות של בצל בשרי. בדיוק. נכון. תראה, אנחנו צריכים להבין שאנחנו כותבים את ההיסטוריה. זאת אומרת, זה כמו שאדם ישאל איך זה לחיות בזמן יציאת מצרים. אז זה באמת, יש מאורעות מאוד מטלטלים. מצד שני, זה המאורעות שמחרים את הקף של ההיסטוריה האנושית, לא רק של עם ישראל. ואנחנו צריכים להבין שאם אנחנו נמצאים בתקופה כזאת שגדולי חכמי ישראל בתלמוד, האמוראים, ביקשו לא לחיות בה, ואנחנו כן חיים בה, אז כנראה שיש לנו כוחות יותר גדולים אפילו מרבותינו האמוראים, שהקדוש ברוך הוא סומך עלינו. וזה לא דבר פשוט, אבל אנחנו צריכים לדעת שהעולם כולו עומד בציפייה, לדעת איך עם ישראל מגיב לברבריות המאורגנת שראינו בשמחת תורה, כי בעצם העולם כולו מרגיש מאוים. זה לא רק עם ישראל שמאוים על ידי החמאס או על ידי כוחות רשע, העולם כולו היום נמצא בטלטלה, אותה הרגשה של ביטחון שהייתה בעשרות השנים האחרונות התעררה מאוד, בין היתר על ידי איסלאמיזציה של אירופה, עלייה של כל מיני כוחות אלטרנטיביים לארצות הברית. אז בעצם עם ישראל מהווה מגדלור מוסרי, והעולם רוצה לדעת מה עם ישראל מלמד אותו. אז מובן מאליו שלא כל דבר הם יאשרו, והם לא מזדהים עם כל ערכי המוסר שלנו. אבל אנחנו צריכים לא לפחד, אנחנו צריכים לדעת שנבחרנו כדי לקדם את העולם אל אחריתו הטובה. כן. זה עובר גם דרך תהליכים שהם בבחינת מלחמת המלאק, אחרי שהקמנו מלכות ואנחנו בדרך לבית הבחירה, אז אנחנו בדיוק בחוליה כזאת שדומה ללידה. אז כשאישה יולדת, נכון, זה כואב, יש צעקות, יש דם, יש בכי, יש כאבים, אבל יודעים שמישהו או מישהי ייוולד. כן, אנחנו דיברנו הרבה בעבר על ברית עולם ועל הרעיון של בני נוח, וכפי שעכשיו אמרת, ההשפעה שלנו על עמי העולם, אבל עושה רושם שעמי העולם רק שונאים אותנו יותר ויותר. אנחנו שוב חוזרים על המונחים, כבשה בין 70 זאבים ועם לבדד ישכון, אז מה עשינו בזה? אם אנחנו צריכים להיות אור לגויים, ואלה רק בורחים ושונאים אותנו יותר, ומחפשים אותנו, להשליך אותנו למצולות. אני אגיד לך משהו. בפסיכולוגיה, כל אחד יודע שאם אני מסוגל לשנוא אותך, זה סימן שבבוא הזמן אני גם עשוי לאהוב אותך. כלומר, אני לא אדיש. והשנאה של העולם כלפינו נובעת בין היתר בגלל הרגשה שמה אנחנו מהווים אלטרנטיבה מוסרית, תרבותית, חדשה. ולכן השנאה דרכה לכלות בבוא הזמן. אני רוצה לומר לך שכבר עכשיו אני מקבל מסרים שאני לא יכול לפרט אותם מהעולם הערבי, של אנשים שרוצים לדעת איך יוצאים מכל הרשעות הזאת שהתפתחה בעולם המוסלמי. והנושא של בני נוח מתחיל לדבר אליהם. זאת אומרת וגם בעולם המערבי וגם בעולם של המזרח הרחוק, אנשים עומדים בציפייה. אז נכון, שונאים אותנו, זה מובן מאליו. לא חשבנו שלהיות עם סגולה זה דבר שיעבור בקלות ובהבנה. אבל בסופו של דבר, אם אתה מסתכל במרחק של כמה אלפי שנים,
תראה איזו דרך האנושות עשתה, בעיקר בשל ההשפעה של עם ישראל. אז לפעמים קל מאוד להסתכל רק על החודשים האחרונים, על השבוע הזה. אבל הבט, אנחנו מאז הקמת המדינה ועד היום, אנחנו בדרך להוות, אפשר לומר, המוביל דעה של התרבות האנושית, זה לא פחות מזה. ולכן כל הכאבים הנוראים של הברבריות שנפגשנו בה, אנחנו דווקא נעמדים מול המחויבות המוסרית שלנו. אני שמעתי סוף דבריו של הרב מלמד על זה שיש לנו ערכי מוסר שאולי לא חדרו עדיין להנהגה, והמאורעות, הקדוש ברוך הוא מסדר את המאורעות באופן כזה שבסופו של דבר ערכי המוסר האלה הם הם שינצחו בסופו של דבר. וואו, אופטימיות משהו. תראה, מוכרחים להיות אופטימיים. אם אתה לא אופטימיסט, אם אתה לא מאמין, מה, אתה לא קראת בתורה שיש מנהיג לבירה? כן. אמונה וביטחון, זה מה שאנחנו צריכים, אבל צריכים לחזק את זה, וזה לא פשוט. יש כל כך הרבה שאלות, אנשים בשבועות האחרונים מפנים שאלות כלפי שמיים, ואנחנו חוזרים לאותם שאלות של העבר, אתה יודע, הרב שרקי, איפה אלוהים היה בשואה, השאלות האלה. לשאול שאלות זה דבר מצוין. אתה יודע, הבן המועדף, באגדה של פסח הוא התם ששואל מה זאת. כלומר, הוא לא נותן שום הגדרה מדויקת של מה שהוא רוצה לדעת, אבל הוא שואל מה זאת, התמיהה. ולכן לא לתת תשובה זה גם בסדר. לעצם המסוגלות לשאול שאלה זה פתיחות אל ריבונו של עולם, ואנחנו נמצאים במצב שהרבה שאלות עולות. ומה בכך? אתה יודע, בספר איוב, הרעים של איוב עצים לתת לו תשובות והסברים לסבלו, והוא דוחה את כולם. בסוף הקדוש ברוך הוא אומר, איוב הוא הצודק. מי שיודע לשאול שאלות. האמת היא שלא תמיד יש לנו תשובה למה מה שקורה לנו קורה. אבל אנחנו יודעים שיש לזה משמעות, ועצם זה שיש לזה משמעות זה כבר חצי נחמה. כן, כן. הרב שרקי, דיברתי גם קודם, הרב מלמד, על השיחה עם הצעירים, עם הדור הנוכחי. יש לי ילד קטן בן 14, הוא כיתה וו קורונה, כיתה זין קורונה, כיתה חט למדו קצת, עכשיו הוא בתת, מלחמה, והם חווים את זה כאילו אלה החיים, וזה לא החיים האמיתיים, הטובים שאנחנו מתפללים עליהם, וצריך להעביר עליהם את המסר ש... יהיה טוב בעזרת השם, ושאנחנו מאמינים, ושיש תקופות כאלה בחיים, מה לעשות? איך עושים את זה? הייתי אומר שדווקא הילדים האלה שחושבים שאלה מהחיים, אולי הם הצודקים. כלומר, העולם הזה, כפי שאנחנו מכירים אותו, הוא לא עולם טוב. הוא יהיה טוב. ודווקא המסוגלות להיפגש עם הרוע, ולהבין כיצד צריך להגיב לרוע, ולתנאים בלתי נורמליים, זה מה שנותן את העוצמה כדי להביא לעולם הטוב שאתה מדבר עליו. לכן לא הייתי מנסה להרגיע כל כך מהר את הצעירים שלנו. אדרבה, הם הולכים ומתחשלים, והם הם הדור שיבנה את העולם. צריך לתת בהם אמון. כן, ואיך עושים את זה? הם רואים אותנו ומסתכלים עלינו בכל צעד, אז אולי אנחנו צריכים באמת להפגין יותר אמונה וביטחון, כדי להשרות עליהם גם כן את הרוח. לא צריך להפגין, צריך שתהיה לנו אמונה. שתהיה אמונה באמיתית. הדבר הזה מקרין מעצמו. מה שאתה אומר, זה לא כל כך משנה. זה מה שאתה חווה שמשפיע. מעניין מאוד. לסיום, הרב אורי שרקי, אולי פרשת השבוע, פרשת לך לך, יש לנו ברית איתו, עם ריבונו של עולם, ואנחנו כבר נמצאים, כפי שסיפרת, בדרך, אוטוטו, נולד התינוק שאנחנו מדברים עליו. מילה על הפרשה ועל ההשלכות שלה. אני מנסה לשים לב שכאשר היה ויכוח טריטוריאלי בין אברהם לבין לוט, אז הרעיון של אברהם לעשות חלוקה טריטוריאלית לא התקבל יפה על ידי הקדוש ברוך הוא. אומר, כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה וזרעך עד עולם, ובאמת אברהם הוכרח להיכנס למלחמה כדי להציל את איוב. הוא נכנס בעצם לסכסוך הרבה יותר גדול ממה שהוא רצה למנוע על ידי הסכמים כאלה ואחרים עם לוט.
ואולי יש לנו גם מה ללמוד לדורנו, שכאשר מנסים לפתור את השאלה של הבעלות על ארץ ישראל על ידי הסכמים כושלים, אנחנו בסופו של דבר נכנסים למערבולת יותר גדולה, ומעשה אבות סימן לבנים. חיזקת אותנו, והדברים תמיד חשובים. הרב אורי שרקי. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום ומבורך.